כשעורכים כותרת משנה או כותרת, אז בעצם יש תקציר עריכה אוטומטי שמכיל את הכותרת. זאת הכותרת שערכתי כרגע, אז ישר יש לי אותה. אני יכול להוסיף לזה. משהו משלי. ואני... כאן אני אוסיף איזושהי עריכה סתמית. נשמור את זה. נסתכל על היסטוריית הדף. אז כאן אני רואה שערכתי את הכותרת בלי. זה חשוב לדעת, כלומר זה עוזר, עצם זה שאני יודע באיזה כותרת עבדתי, שכולם רואים שבגרסה הזאת עבדו על הפסקה הזאת, זה מועיל. והוספתי עוד משהו משלי. בעצם אתם יכולים לראות שהרבה העריכות שלנו, אנחנו ישר יכולים לראות באיזה כותרת זה נעשה. פשוט לא שינינו את זה, לא עבדנו על זה, אבל קיבלנו את זה אוטומטית.